פאק, אחי, תראה. בנות, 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 תפתחו את הדלת בבקשה. אנחנו נחרים לה טיינגבול. אורנד אורנד, גרס אינבל לאמילי, לפני שאני מזמין לפה פורץ, תפתחו את הדלת או שתשמיעו קול, שאני אדע שאתן בסדר. טוב, בסדר, הם כן הרות. איזה שמש, אחי. סבי, אתה רוצה מונטז של הבוקר? גמור מהעפות? בוקר טוב באמת. בוקר טוב אמילי. בוקר טוב אינבל. חלמתן בלילה? או שאתן כבר לא חולמות? יאללה, קום בנות, תקשיבו, מחכה לנו יום ארוך. צריכות לקום, לשטוף פנים, לאכול משהו קל. קצת אנרגיה, קצת פחמימות. איזה נמשים יפים, אינבל! יאללה, אני אעשה לכם את הטריק של אמא שלי. כל הכבוד, אני שמח שקמתן, אני שמח שאתן מראות נכונות. אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה, לא, אני מרגיש שאת טובה, בדיוק מה אתה... כאילו לא בכוונה וכל האימא. אני חושב, אל תשימו לבן, שלא יתלכלך. ברור. שעפות אתן על הבוקר. תקשיב. יא מקסימות. כן, שלי גמורות. אה, אותו דבר. מה אותו דבר? זה יותר אבל לבן. שמרתי עליהם. זה המושב הזה. איפה זה? הבאת לי את זה. הנה, לא צאתי. נכון, זה בתוך הכפר נוער הזה. אין, בנות זה מדהים. זה חצי יום ישנות, חצי יום מתאפרות. אין בעצם חלק פעיל ביום הזה. זהו איפור ושינה. אני ואתה נהיה ביחד ונקרא את כולם. מה, פמבו? אה, אתה בוחר את חברים המצחים? לא, שתינו אנחנו נהיה ביחד, נקרא את כולם. נו, בדוק אנחנו, שתינו. בסדר, אחד. אז שוב בוקר טוב מאחוזת הגנגה שבספסופה. היום יש לנו יום ממש מגניב. מפה אנחנו זורים לפיינבול שנמצא קרוב מאוד לפה. אחרי זה יש לנו יום צילום עם זהבי. הוא הביא את כל הציוד שלו, כל התאורות, כל העניינים. נוציא תמונות סטילס מטורפות. בואו תפסו לכם פינה ואנחנו... אמילי! למנטז' אותך? וואי, כל המציאות עליי, תני לי, יאללה, מי רוצה מים? אני רוצה מים. נהיה ברמנים שלכם עכשיו. אמא אינבל, אמא טבע. תשתו שלא תתייבשו. כן, אמא. אתם לא רוצים מים? עם האבזה, אני קורא לה. שימו את זה, וחוזרים ככה. לא בומרן? מרגישה את זה? אתם מרגישות את זה? בטח, הכדור יחב לכם. להתאמן, זה דפק אתמול אימון, ואז דפק את כל המקרר. שקרן כזה. כן, תראה, אני לא רוצה להיות חטוב מדי, אתה מבין? ככה זה מספיק. אה, זה מצוין, אחי. אני רק משמין, אחי. אתה מבין? והוא אוכל בריא. זה לא... רק משמין. זה לא ככה עובד. אתה גם אוכל ג'אם, סבבה. גם אני אוכל הרבה ג'אם. אין, סבבה. אבל זהבי שובר את כולנו. מה איתך, אינבל? את רוצה מונטאז'? כן. יאללה. טוב, אז אנחנו כאן בפיינטבול הגושרים. צריך לעשות פעם אחת כבר בצבא, וזה הפעם השנייה שלי. נעשה כל מיני מקצים, פעם אחת אחד נגד השני, אולי נגד קבוצה אחרת, יש פה עוד כמה חבר'ה מאשקלון. אבל מה שכן הולך להיות כיף. חברים, אתם מוכנים? להביא נשק, הכל? יאללה, בואו. יאללה, מודו, מוכן נשק? יאללה, חברים, זה נשק, הכל? יאללה,
מטורף. צמצום. מה, תראה אחי, הוריד לי דם. כתבתי פה אחת חזקה. מה, בא לכם לעשות משהו יותר מעניין? תשמע, זה פגע לי באצבע, אתה לא מבין איזה כאב עם זה. פאק, אחי, תראה. וואו. בוא נה, קורן, אתה הולך לחטוף, אחי, אתה לא ציפית לזה, אחי. אני מסיים אותך. תפסיקו, תפסיקו, תפסיקו. יואו, אני לא יכול לחטוף. ממש שריפות, אחי. תראה את התוצאה, תראה. יופי, גל, יופי, יופי. מעולה, מעולה. יואו, אחי. מה הרייטינג עושה? יואו, זה טירוף. זה הנקמה המתוקה על מה שעשית לי. אמילי, את מבסוטה? בטח. אוו, וואו. וואו. תודה. חיים שלי, מגיע לך תיבוק. תצא לך את הגב שאני אראה לכל האינסטגרם. Unbelievably. צלם את זה? צלם את זה? מה, זה משהו מוגזם? וואו, וואו. זה מוגזם. זה כואב לי את זה. וואו. אני מעלים את הלא מרגיש. כמה ביטמות? אתה כמה ביטמות יש לך שר? מה, אני לא רואה, אחי. יו! לא עושים את זה שם. לא, לא. אז תודה רבה לפיינבול הגושרים שהסכים לנו למתוח את הגבולות שלנו אצלכם, זה לא טריוויאלי בכלל. היום הפעמון הולך לאיתי קרמי. איתי, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני, אני מאוד מעריך את זה. חברים, גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל פוסט שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם, אני בודק את זה. היה צריך להיות לנו היום סשן צילום עם זהבי, אבל לצערנו הרכב של סמולקין התקלקל. בסה, בסה. בסה, בסה, אז נדחה את זה למחר חברים, אנחנו גם ככה עייפים, ונתראה בפרק הבא.